שלום לכם, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו העיר שלי, הפודקאסט המוניציפלי של ישראל היום, שלום לעורך אבי סופר. אהלן. אתה יודע, במערכת אומרים לי בצחוק, הנה עכשיו יש לך עוד חודש לבלבל את המוח על ענייני בחירות, אני כל הזמן חושב לעצמי שאנחנו עושים פה עבודה חשובה שצריכה להימשך גם אחרי שהבחירות הסתיימו. כשהגיתי את הרעיון הזה ליצור פודקאסט שקשור לשלטון המקומי, לא היה דבר דומה, ואני לא חושב שקמו לנו מתחרים מאז. כמו שהעיד פה דובר עיריית באר שבע, אמנון יוסף, בשבוע שעבר, העיתונות המקומית שאני ואתה צמחנו מתוכה, הולכת ודועכת, ובעיתונות הארצית אין את הדרייב הזה לחפור לעומק הבירוקרטיה והשחיתות בשלטון המקומי. כתוצאה מכך, ראשי ערים אינם זוכים לביקורת עיתונאית ראויה. אנחנו כאן כדי לנסות ולסגור במעט ביכולות שלנו את החור הזה, לשאול את השאלות הקשות ולדרוש תשובות מנבחרי הציבור. אנחנו מקווים מאוד שאתם המאזינים נהנים מהפודקאסט, אז אם כן, שתפו אותנו, דרגו ותגיבו, זה מאוד מאוד חשוב. כן, אז בכל מקרה, כשהתחילה המלחמה, שחשבנו עדיין אם יש מקום לפודקאסט מוניציפלי, והמלחמה, אצלי לפחות, רק חזקה את החשיבות של השלטון המקומי, כי ראינו כמה, ואנחנו נדבר על זה עם האורחת שלנו, דוקטור רישפי כאן מימיני, אנחנו ראינו כמה העיריות הן נדבך חשוב בעמידה גם מול חיזבאללה וחמאס, לטובת מי שלא נלחם, לטובת האזרחים שהם רוב, שהם הליבה של האירוע הזה שקוראים לו מדינת ישראל, ובעצם במיליונים, במיליוני בני האדם שנמצאים כאן, מטפלת בסופו של דבר העירייה ולא המדינה. כן. כבר הצגת אותה, אני רוצה להרחיב טיפה, האורחת שלנו באולפן, והמראיינת האורחת היא דוקטור אורית רישפי לוי, מייסדת ויו"ר הארגון הארצי לחברי ולחברות מועצות ברשויות המקומיות בישראל. נכון, שלום, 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 כיף להיות פה וכבוד גדול וחשוב. יש לך משהו לומר על עיתונות מקומית וארצית בזמן מלחמה ובכלל? כן, נגיד קודם כל באמת שהעיתונות המקומית בנושא המוניציפלי גובעת לה ומתה עם הזמן כבר כמעט איננה, ובימי מלחמה החוסן הלאומי והחוסן האזרחי זה הרשויות המקומיות, לכן כן, זה הכי חשוב שיש. צריך לחזק אותן, ואני חושב שגם כשאנחנו מבקרים אותן, אנחנו מחזקים אותן. לגמרי, לגמרי, יש הרבה דברים לתקן, אבל המקום שלהם אף אחד לא יכול לקחת, הרשויות המקומיות עשו ועושות את מירב העבודה מול האזרחים, וטוב שכך. טוב, אז אנחנו רוצים לעבור למרואיינת הראשונה שלנו, אנחנו עוברים לדרום. שלום לסגנית ראש עיריית שדרות, יהודית אוליאל. נכון, מלכה. יהודית אוליאל מלכה, שלום לך. שלום וברכה. ממש לפני דקות אחרונות, ככה אני הבנתי, הייתה לראש העירייה שלכם, אלון דוד, עם פגישה במנהלת תקומה. מה בדיוק היה שם? זה לא הייתה פגישה, זה היה כנס של מנהלת התקומה. בעצם מפגש שבעצם הכיל את כל יישובי העוטף וסדרות, כל הנציגים, מנהלי אגפים, כל בעלי התפקידים, ראשי רשויות, נציגי הממשלה, הצבא, ביטוח לאומי, מס רכוש, והם בעצם הציגו את זאת פגישה שלישית שמתקיימת. ולמה ראש העירייה יצא בזעם? ראש העירייה יצא בזעם, ואני חושבת שהוא צודק. הוא צודק מאוד בדברים שנאמרו שם. על מה אתם כועסים? על מה אתם כועסים, יהודית? על מה אנחנו כועסים? אנחנו כועסים על העובדה ששום דבר לא ברור. שום דבר לא ברור. אומרים לך 0-4, מעבירים אותך ל-4-7, אין דברים ברורים, אף אחד לא אומר שום דבר ברור. אבל סליחה, המרחק, שדרות הוקמה בשנות ה-50, והמרחק שלה מגבול רציית עזה לא השתנה, לא השתנה במהלך 70 שנה האחרונות. הוא 3-7, אז למה להעביר אותו ל-4-7? כי אתם כמה, אתם לדעתי כמה, 60 אלף תושבים היום? אנחנו 37 אלף תושבים. 37, סליחה. אז 37 אלף תושבים, זה הרבה כסף. זה למה? אז זאת התשובה? זה הסאבטקסט, זה הסאבטקסט, יהודית, אם עוד לא הבנת שזה מה שהמדינה אומרת לכם. בסדר, אז הוא כראש עיר אומר את הדברים בנחישות
ועומד על הדברים האלה, ודואג, כמו שכל ראשי הרשויות, וכולם עושים את זה בצורה יוצאת דופן, ובאמת הם, במלחמה הזו, הם הוכיחו את עצמם הלכה למעשה. נכון, נכון. ואלון, אלון, אלון ביתר סט, אלון דודי ביתר סט. אני לא יודע, אני רק זוכר, שבתחילת הקדנציה שלו, הוא נורא נורא החמיא לשלטון הימין, ולקואליציה הנוכחית, פחות או יותר בסדר גודל. אבל אם תשים לב, אם תשים לב, ואם אתה עוקב אחריו, אני סגנית שלו במשך 10 שנים, בכל מה שקשור לנושא של המלחמה, לנושא של ירי הקסאמים, העמדות שלו היו מאוד ברורות ועקביות לאורך כל הדרך. קסאמים. ואת זה אי אפשר לומר אחרת, והוא עומד על זה גם היום. הוא רוצה שתושבי שדרות יחזרו הביתה, כשיש לנו ביטחון מלא, כשהצבא יבוא ויגיד לנו כן, אתם יכולים להיות. לא אומרים דבר כזה. כן, אבל שנייה, אני רוצה למקד, כי זה מאוד מאוד כללי. אתם בעצם זועמים על זה שאתם לא נחשבים ב-04, או שאתם זועמים על זה שאתם נחשבים ב-04, אך לא מקבלים יחס של 04, מה בדיוק הזעם? בדיוק, תראה, בוא נמקד אותו. הזעם הוא בעיקר על האי-בהירות, על על העובדה שיושבים נציגים ואומרים שהם יושבים עם ראשי הרשויות, לא היה ולא נברא. כך דוגמה את ההודעה של דובר צהל. ישבתי עם ההודעה שמה? יהודית, ההודעה שמה? שאמר שאנחנו כבר מכינים את החזרה הביתה. לא ישב עם אף אחד. ראשי ערים, שר ביטחון אמרתי גם. ראשי הרשויות עמדו היום מול כל הקהל שנכח במפגש החשוב הזה שהיה היום, ואמר חד משמעית שאף אחד לא דיבר איתם. אף אחד לא דיבר איתם, אז למה להציר הצהרות? אז מה עכשיו? איך אתם רואים את ההמשך? קודם כל, אני רוצה קודם כל להחמיא למנהלת התקומה, שבאמת הם עושים עבודה מצוינת, הם יראו לנו את כל הסקיצה, את כל המתווה שהם רוצים להגיש לראש הממשלה, וממשיכים לעשות את זה, זה רק מפגש השלישי. הם יושבים בשולחנות עגלים בכל התחומים, והם מנסים לסייע. אבל יש דברים שבעצם יוצאים מהחלטות ממשלה כאלה ואחרות, והם לא ברורות. אז בואי תפרטי לי את זה, רגע, יהודית. בואי נדבר על מה שקרה השבוע. רגע, שנייה, בואי תפרטי לי את זה. מה הבעיה העקרונית לחזור לסדרות מלבד העובדה שהיא מטווחת? כי אין מערכת חינוך. אין מערכת חינוך בעיר. איך אתה יכול להחזיר משפחות כשאין מערכת חינוך? אבל בתקומה יודעים על זה, הרי מדברים על זה כל הזמן. לא מתייחסים לזה? מצד אחד אין מערכת חינוך, מצד אחד פיקוד העורף או הצבא, לא יודע, לא אומרים שבטוח לגור כאן. יהודית, יש מצב שמורחים אתכם ואנחנו חורקים שיניים בגלל סיבות פוליטיות? לא יודעת אם להגדיר את זה ככה, אני לא... זה לא רק פוליטיקה, יש בארץ מלחמה. אני רוצה לומר לך שאנחנו נמצאים במלחמה. בדיוק. בסדרות 30,000 תושבים מפוזרים בחמישה מוקדים, כמו שאתם יודעים. אני במקרה נמצאת במוקד באילת, אנחנו מנסים באמת לנרמל להם את החיים, יש שם יותר מ-8,000 תושבים ב-32 מלונות. אנחנו מנסים לנרמל להם את החיים ולעשות איזשהו שגרה, כדי שיהיה להם קל יותר בחזרה. בסדרות אי אפשר לומר, יש הנהגה חזקה, התושבים חזקים, וזאת עבודה קשה לאורך אבל שנים. אבל שורה תחתונה יהודית. גם פתחנו בתי ספר ופתחנו גנים, אבל הכל באמת נעשה במאמצים משותפים. שנייה, אני חושב נגיע לחיים שלכם שם, מה שנקרא בגלות הזאת שאתם חווים, אבל לפני כן אני רוצה מאוד לגעת, מה את לא יכולה לספק היום חוץ מחינוך לתושבים שלך? מה, אם נגיד עכשיו, מחר חוזרים, כל הסדרות חוזרת, מחר בבוקר. אני לא יכולה לספק לתושבים שלי, מערכת חינוך וביטחון, מלא. לא, רווחה, מה עוד? אני רוצה לדעת... מבחינת, בוא אני אומר לך, מבחינת, כרגע בעיר יש 5,000, 6,000 תושבים. כן. אז באופן היחסי, אז כן אנחנו נותנים מענה של חוסן, אז אין כאן את כל הצוותי חוסן, יש כאן אחד או שניים שנותנים מענה. אז כן, יש לנו כמה עובדים סוציאליים שנותנים מענה בתחום הרווחה. אז כן, יש לנו אנשים שנמצאים כאן, במיוחד המבוגרים, והקשישים שזקוקים לתרופות, גם לא שזקוקים לשינוע אוכל או לתרופות, אנחנו כן נותנים את זה. החמל כאן עובד, החמל עובד, נמצאים כאן, אבל
רוב, אלון מדבר בעצם על רוב האוכלוסייה, שזה משפחות עם ילדים, שאין מענה מבחינת מערכת החינוך. אז, אתה אז, לא יכול, אתה אז לא יקח חינוך. בינתן הדבר הזה, מה את מבינה שהם לא? מה קורה? למה הם בעצם מקבלים את ההחלטה הזאת, או רוצים להחזיר את התושבים, שאת מבינה שאי אפשר לעשות את זה בימים האלה? תשמע, אלון קרא לזה החלטה מטומטמת. אני לא... באמת החלטה מטומטמת. תראה, את אומרת פה דבר והיפוכו. החלטה ללא חשיבה. את מחמיאה לתקומה שכנראה באמת עושים עבודה מסודרת. לא, אבל המענה על החינוך. אבל תקומה זה גוף יבצע, תקומה זה גוף יבצע. אבל צריך לתת מענה לחינוך. כל אחד מבין את זה. תקומה הוא הגוף המבצע, שבאמת נועד כדי לעזור לנו, כדי לעזור לתושבי שדרות. אז מי אמור לתת את המענה של החינוך? לשיטתכם. צריכה להתקבל החלטת ממשלה ברורה, בראש ובראשונה... שפיקוד העורף קודם כל יגיד שבטוח ללמוד שם, מה זאת אומרת? בדיוק, בדיוק. בראש ובראשונה שיהיה לנו ביטחון. שיהיה לנו ביטחון לחזור. שאנחנו מסתכלים, אגב, שאנחנו מסתכלים על התרעה... יש שני דברים שהם חופפים. אז אולי אין ביטחון. זה באופן ברור. אז אולי אין ביטחון, ואולי הכיוון... היום עמד עלו... הכיוון של הכסף. הציעו לכם כסף. הציעו לתושבים, לא להגיע. כן, כן, לתושבים שהציעו כסף. זה על דעתכם? לא, ממש לא, זה עוד יותר מעליב. בהחלט. זה מעליב ופוגע, ובגלל זה ראש העיר יצא מגדרו. תסבירי, מה מעליב? למה זה מעליב? זה מעליב, כמעט. תמורת 200 שקל ליום למבוגר, אז אתה יכול להחזיר אותו כשאין לך ביטחון, אין לך מערכת חינוך, מה הוא יעשה? יישב בבית? אני אגיד לך, חשבתי אולי תגידי את זה, אבל התחושה שלי... יש בעצם, סליחה, אבל כל מפונה, מהדרום ומהצפון, הוא תיק גדול על גב הממשלה הזאת. כן, וזה כן, מה שקורה כן, כרגע. הם מעדיפים לשלם לו 20,000 שקל למשפחה, בממוצע, ובלבד שיישב בבית שלו ולא יסתובב לו במילונות. נכון. ויחזור להיות הבעיה שלך ויפסיק להיות הבעיה שלהם. אז עכשיו השאלה היא, כמה זמן את צריכה להיערך לחזרה של מסיבית? לא שמעתי את השאלה, סליחה. כמה זמן את צריכה להיערך לחזרה מסיבית של תושבים הביתה? ברגע שפיקוד העורף יבוא ויגיד לנו שכן, מבחינה ביטחונית אנחנו יכולים לשהות במקום, וברגע שמשרד החינוך יערך ויפנה לנו את בתי הספר מגדודי חיילים, ונרגיש שאנחנו בטוחים, אז אין בעיה, אנחנו עירייה חזקה. אז תוך כמה זמן, מרגע שאת מקבלת את האוקיי? ברגע שאנחנו נהיה בטוחים מההיבט הביטחוני, ומההיבט של מערכת החינוך... זה את לא קובעת, פיקוד העורף יקבע. פיקוד, ברגע שפיקוד העורף יקבע, ומערכת החינוך תגיד שאנחנו יכולים לחזור, אני מאמינה שתוך שבוע אנחנו יכולים להיערך לזה. אתם לא בקשר עם פיקוד העורף? בוודאי שכן, היום היה אלוף פיקוד העורף, ועדיין לא אמר דברים ברורים. עדיין לא אמר דברים ברורים. איך יכול להגיד לך דברים ברורים כשבלבנון מחסלים... אז למה לפתות את התושבים שלנו ב-200 שקל ליום או 100 שקל לילד ולהגיד להם לחזור? אני מסכימה איתך שזה מעליב. זה מעליב. לתת כסף לאנשים כשלא יודעים להציע כסף. תשמעו, תראו, סדרות, אי אפשר להתעלם מהעובדה של סדרות והעוטף, במשך 20 שנה סופגים את ירי הקטנים, הם המגן האנושי בגזרה. אגב, ההבדל בין השם... יהודית. ויש לנו חוצן, ואנחנו קהילה חזקה, ואלון עובד על זה במשך שנים, הוא והנהגה שלנו, וכל אחד הסמכויות שלו, לחזק את התושבים, ולתת להם את כל... מה? אתה יודע, אריה, איך יודעים שמישהו באמת אותנטי מהדרום? אתה יודע איך יודעים? שהוא עדיין אומר את המילה קסמים. אין יותר קסמים כבר המון שנים, זה כבר גרדים, זה כבר... אנו, אתה רואה, אנחנו קוראים לזה... כן, פשוט כי זה באמת הביטוי שהשתרש. אתה יודע, כבר עברנו את הכל, מהקטמים ומהטילים ומהבלונים ומהפיפונים, מה שאתה לא רוצה עברנו בפרומות האלה. יצא לי לסקר את הקסמים הראשונים, הראשון פגע בקיפוץ סעד, אגב. וואו. כן, אני הייתי אז כתב בטלוויזיה המקומית של הדרום, וטסתי לשם לראות את הפה... אתה מדבר על 2002? כן. הראשון פגע בקיבוץ סעד, אני זוכר את זה כמו היום. לא, היה אחד גם שבסדרות. היה אחד, הוא היה אחריו, הוא היה שני. אז הוא היה שני. פגע בבית, פגיעה ישירה בבית. פגיעה ישירה בבית של משפחת לוי, וחלק ממנו אף אצלי במעון יום, ששייך לכובע השני שלי. טוב, גם שם הייתי. בכל מקרה, מאז עברו הרבה קסמים בשמיים, או מים בנער, מה שתרצו. בנגב אין הרבה מים. אתם היום, כמו שאבי הזכיר קודם, אתם חיים באילת. בוא, אנחנו לא רק באילת, יש 5 מוקדים, שזה אילת, ירושלים, תל אביב, השרון, שזה הרצליה, נתניה,
וים המלח. איפה את נמצאת? כן, אני נמצאת במוקד באילת. לא פשוט, לא פשוט, למרות שאנחנו נמצאים בבתי מלון, אבל משפחה עם, עם כמה וכמה ילדים בתוך חדר אחד, במשך הזמן זה הופך להיות מתי, סיר לחץ. מתי, למרות, רק למרות את מרגישה את לך, הסבלנות נגמרת? אתה מרגיש שזה יום יום שאתה מסתובב במלונות, כולם רוצים לחזור הביתה. איזה בעיות יש לאנשים שם? ואיך פותרים בתור עירייה? בעיקר רוצים לחזור לבית שלהם. איך אנחנו פותרים בתור עירייה? אישה, זו אישה. קודם כל מנסים באמת לנרמל להם את החיים, ולעשות איזה סוג של, של כאילו שגרה. אנחנו פתחנו שם בתי ספר, לגילי היסודי, לגילי התיכון, פתחנו כ-17 מעונות יום בתוך המלונות, אנחנו עובדים הרבה מאוד על תרבות הפנאי. אני רוצה גם באמת לומר לשבחם של המלונות, שגם הם מסייעים לנו בכך, עיריית אילת יוצאת מגדרה, עם ישראל יוצא מגדרו, משתדלים, אבל עדיין, רק הממשלה לא באירוע. רק הממשלה לא באירוע. בדיוק, היום, תאמין לי, היום הבחנתי בכך ממש הלכה למעשה. ספרי לנו, ספרי לנו. הממשלה לא באירוע. ספרי לנו למה? למה? כי ברגע ששואלים, שראשי רשויות עומדים ושואלים את נציגי הממשלה, תגידו לנו דברים ברורים, כי בנימט, דברים ברורים. אז לא, אנחנו לא מסכימים, אבל אנחנו מסכימים איתכם, אבל אז אנחנו לא יודעים מה לומר לכם. כאילו, יש אי בהירות, אני עד היום לא יודעת, תאמין לי, אני סגנית ראש עיר, אני לא יודעת, רגע, אז אני 0-4, אני 4-7, מה בדיוק? יהודית, תושבי שדרות צריכים להודות לך על הבהירות שלך, ועל באמת על הרצון הטוב, והראייה האופטימית והמעשית שאתם מובילים, באמת כל הכבוד מול הגמגומים האלה. תודה. נכון. של הממשלה והערפל שהם מטילים עליכם גם וגם, כן וכן, לא ולא, ותשברו את הראש. כל הכבוד. עכשיו, זה לא רק זה, זה גם, כל דבר זה בירוקרטיה. כל כן. דבר זה בירוקרטיה. שאלה אחרונה, יהודית. אז עד עכשיו הכל היה בסדר, וביטוח לאומי מדהימים, ומס יתור, רכוש, ענקים וכולם. ומס רכוש, אבל הבירוקרטיה שתושב צריך להתמודד היא נוראית, ובגלל זה אלון התעצבן היום. למה אישה שהבעל שלה נרצח, צריכה להתמודד מול מס רכוש, שהבית שלה נפגע, להזזל, כאילו, למה היא צריכה לרדוף אחרי זה? כן. למה? אני רוצה רגע להחזיר אותך. המסמכים האלה. אני רוצה, אנחנו חייבים לסיים תכף, אני רוצה להחזיר אותך רגע, דווקא לשאלות הראשונות שלנו, אוקיי? מה המצב האופטימלי מבחינתך, שבו יהיה אפשר לחזור לסדרות? מבחינתי, אני אומר לך את זה גם כאזרחית וגם כאשת ציבור וגם כסגנית ראש העיר, המצב האופטימלי הוא בראש ובראשונה ביטחון. זה לא יריקה סמים ולא גרדים ולא טילים, זה מחבלים שנכנסו לנו לבתים, לבית. לבתים. אני בעצמי חוששת להיכנס לבית שלי. אני כבר עושה... כן, אבל קרוב לוודאי שלחימה בעזה תימשך עוד חודשים ארוכים אם לא שנה. אני כבר רוצה לשנות את כל הגדר. איך? סליחה? קרוב לוודאי שהלחימה בעזה תימשך חודשים ארוכים אם לא שנה. זה אומר שבמשך שנה אתם תסרבו לחזור לעיר? אם צריך, כן. כן, אם לא יהיה לנו ביטחון, מדהים כמה אומר שכחו פה את מה שקרה בתחנת המשטרה בסדרות. אני אומר, אם לא יהיה לנו ביטחון, אז כן, אז מה יקרה? נחזור שוב, אז שוב יעברו כמה חודשים, שוב לא תתקבל החלטה איפה, מה יקרה עם האוכלוסייה בעזה, שוב יתעצמו המחבלים, או לא יודעת מה יקרה שם, ושוב תהיה חדירה. אין לך ביטחון. טוב, כאילו בסדר. אני מקווה שאתה נכנס לסוף דעתי, אנחנו רוצים ביטחון, דברים, מלא, זה באמת דברים, עם הדברים אנחנו יודעים להסתדר, תאמין לי שאנחנו, אני רוצה לומר לך שבאמת תושבי שדרות והעוטף הם אנשים חזקים, אתה צריך לראות באמת לבוא, להסתובב, אני מזמינה אותך להסתובב במלונות ולראות אישה שבעלה נרצח, מדברת, נותנת לך בצניעות ובפשטות כזה חוזק שאתה לא יכול להאמין נכון. שזה קיים נכון, נכון. מישהי אחרת עובדת סוציאלית שאחותה נרצחה ואתה צריך לשמוע אותם ולראות את החוזקה שלהם ואת המסר של האחדות והם בסך הכל אנשים רוצים ביטחון כי הם הוכיחו כבר את עצמם במדינה כן. הזאת יהודית מגיע לכם ביטחון סגנית ראש עיריית שדרות יהודית אליאל תודה רבה תהיו חזקים אני מודה לכם תודה רבה תודה שיחה צריך רגע לנשום. כן, שיחה קשה והיא באמת ראויה להערכה בבהירות שלה
מחויבות לדברים הטובים, אבל אין ספק שפה באמת, זה בדיוק הפער בין מה שהממשלה רוצה ומוכנה לעשות, ומה שמצפים מהתושבים, תהיו חזקים, תהיו חזקים. וזה בעצם, הם היו מאוד חזקים. בעצם זה גם מושא המחקר שלך, הפער, השלטון המרכזי מול שלטון מקומי, אנחנו רואים את המתח הזה עכשיו, איך את, תתני לנו איזה משפט אחד על הדבר הזה. אוקיי, השלטון המרכזי באמת הוכיח את עצמו בסיטואציה הנוראית הזאת, כמי באמת ראוי להוביל את החוסן הלאומי שבא בכל רשות ורשות. הפער הוא פער בלתי נסבל, היום במלחמה הזאת זה באמת נהיה פשוט, אפילו לא מגוחך, זה מביך. מביך באמת, שמענו אפילו את יהודית האמיצה הזאת, מחפשת רק איך להתאפס בדברים הטובים, ולהמשיך להיות חזקים, ולהמשיך לשרוד בתוך המאומה הזאת, והמדינה יושבת בשלה, הממשלה יושבת בתוך עצמה, ומייצרת תוכניות שלא נותנות מענה אמיתי, לבעיה האמיתית. נכון שאפשר להביא עוד עובדים סוציאליים, אבל אם אין ביטחון, למה שאנשים יחזרו לשם? כי הם כבר התרגלו והם ישבו בעבר. השלטון המרכזי שמר על הסמכויות שלו לאורך כל השנים במדינת ישראל, שמר על כל הכוחות שהוא יכול, פיזר לשלטון המקומי את המינימום האפשרי מינוס, ובאמת פה בסוגיה הזאת של חוסן לאומי, יצאו הדברים בצורה מאוד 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 ברורה, שהשלטון המקומי הוא השלטון שקרוב לתושבים, הוא זה שיכול לתת מענה לא רק בזמן משבר. אני אגיד שאני באופן אישי, גם תמיד, כל השנים, מאוד מאוד ממליצה לעצמנו, גם שיתנו עוד סמכויות לשלטון המקומי, אבל יש גם הרבה ביקורת על השלטון המקומי בעצמו, בינו לבין עצמו, ולכן צריך פה להיזהר בעברה של הסמכויות, כדי לייצר מערכת טובה, ברמה של השלטון המקומי בינו לבין עצמו, שם החולשות, החולשות האלה לא נדונות כן. מספיק, וזאת הנקודה. אבל לי נדמה שבשלטון המרכזי, בעצם עוד לא קיבלו את ההחלטה. לא, סימון עוד לא ירד שם. לאורך שנים הם מגבילים את השלטון המקומי, לא נותנים לו מספיק סמכויות, זה כבר אמרה, זה נכון, אבל גם אחרי הקורונה, וגם היום מה שקורה בממשלה, אחרי שגם אנחנו כעיתונאים, הבנו שאולי כדאי קצת להפסיק עם הציניות, ובכל זאת יש איזה משהו בתוך השלטון המקומי, וראשי הרעיות והעובדים, אכפת להם, והם עושים הכל כדי בעצם לאפשר להמשיך ולתפקד, והרבה שנים לא חיינו בתחושה הזאת, חיינו שצריך רק לבקר כל הזמן, זה לא סותר דרך אגב, זה שהם עושים דברים נהדרים, ערים זה משהו מדהים, רשויות מקומיות, גם אם נסתכל על עיר כמו תל אביב, וגם אם נסתכל על מקומות קטנים ורחוקים, האומץ והגבורה בשדרות, זה הדוגמה באמת הכי זמינה. שמובנת על ידי הנהגה מקומית בסופו של יום. נכון, הפער הזה לא מצדיק שלא תהיה ביקורת על השלטון המקומי, ומה שאמרתי קודם, השלטון המקומי בינו לבין עצמו צריך להתנהל בצורה אחרת, אבל קודם הממשלה, זה מה שניסיתי לומר, צריכה לקבל את ההחלטה שהיא רוצה לעשות את זה, והיא לא קיבלה, לא נפל האסימון. אני טיפה יצני כאן, סליחה, שאני לוקח את התפקיד, גם בזמן מלחמה, אני לא שוכח את התפקיד המרכזי שלי בעולם. וזה נובע מתוך העובדה שראש עירייה הוא האדם היחידי בישראל שנבחר, שמקבל מנדט ישירות מהתושב, ישירות מהלקוח שלו. והוא חייב לתת לו שירות כל הזמן, כי זה הפנים שלו והקריירה שלו, וזה המורשת שלו על כף המאזניים. בממשלה יש הרבה דברים, וראש הממשלה הוא לא חזות הכל. בעירייה, ראש העירייה הוא חזות הכל. והוא מקבל את התשבחות או את הביקורת, ובזמן מלחמה יש המון רגישות לזה. זה בסדר, זה נכון, זה לא ציניות, זאת המציאות. אבל אני אומרת שבתוך הדבר הזה... אז אני אומר, זה כנראה הסיבה להתגייסות, כי בסופו של דבר, גם במלחמה, אנחנו רואים שבסופו של דבר אנשים חושבים על עצמם ועל הקריירה שלהם. באופן טבעי, גם התושבים פונים לראש הרשות, לרשות המקומית, כי שם הם גרים, ולא כולם הלכו לקרוא בספר בדיוק מה העירייה עושה ומה העירייה לא עושה. זה טבעי וזה טוב וזה ראוי. המדינה לא משחררת, מסיבות פוליטיות כמובן, ומסיבות של כוח, אני חייבת להגיד עוד פעם, אני רואה את זה לאורך הרבה מאוד שנים, הכוח לא משוחרר, אבל דווקא מכיוון אנשי המקצוע, גם במשרד הפנים וגם באקדמיה,
כן אפשר לראות ניצנים של שינוי. אני עומדת ואומרת, גם את השינוי הזה שישחרר עוד סמכויות לשלטון המקומי, צריך לעשות עם כל הרחב, עם כל הכבוד למה שקורה כרגע, לעשות בזהירות נכון. הראויה, יש הרבה דברים שצריך לטפל בהם. בואי נדבר רגע על מועד הבחירות. שנייה, לפני זה, אנחנו רק נגיד, אפשר, שבאמת, הנושא של מועד הבחירות, לא סתם כאן, את כאן, את כאן בגלל שאת עומדת בראש ארגון שהוא מטפל בנושא, בחברי המועצה ובנציגי ציבור, אוקיי? ואתם הייתם מאוד מאוד על, on top, בוא נקרא לזה, של הנושא של מועד הבחירות. נכון. כן, מועד הבחירות הוא קריטי כמובן לכולנו, יש פה כמה שכבות או כמה רמות שאפשר להסתכל על זה. קודם כל, הבחירות המקומיות כמו כל בחירות, זה סוגיה של דמוקרטיה. צריך את האירוע הדמוקרטי הזה, והוא צריך להתבצע בצורה המסודרת על פי חוק, שוויונית, שקופה, כל הדברים שמחייב שיהיה בחירות. בטח ובטח שמדובר באמת בשכבה הכי קרובה אלינו, באותה סמכות של השלטון המקומי, שנוגעת בנו, באור שלנו, בפנים שלנו, בילדים שלנו, בכל מה שנוגע. הסוגיה של התאריך, פחות רבנו בדיוק על התאריך, מפני שבאמת מתוך היכרות ומתוך השטח, ואנחנו פורסים בכל הארץ. מי זה אנחנו? אינטרסים, תסבירי על זה, מי זה אנחנו? אנחנו זה ארגון שפועל כבר כמעט 25 שנה בהתנדבות מלאה, אנחנו גוף וולונטרי שנמצא בקשר עם נבחרי ונבחרות ציבור בשלטון המקומי, מתעסק גם בניסיונות והצלחות מסוימות, גם בתיקוני חקיקה בעולמות האלה, כדי שבאמת הדמוקרטיה המקומית שלנו, המוניציפלית, תתנהל כמו שדמוקרטיה צריכה להתנהל, ואותה שכבת שלטון, אפילו לא נקרא לה שלטון, אנחנו רוצים שהיא תיקרא ממשל, היא קרובה, יותר רכה, יותר גמישה ויותר מחויבת אלינו. הנושא, סוגיה של התאריך היא כזאת. מה הייתה העמדה שלכם בתור ארגון? אנחנו לא נקטנו עמדה לגבי התאריך, מכיוון שכל תאריך שלא יהיה, צריך לעשות בעצם התאמות לחלק מהלקוחות של הדבר הזה, ועל זה אנחנו עמדנו ועל זה אנחנו עומדים. עוד אתמול בערב יצא מכתב נוסף מטעמנו, גם לשופטת בדימוס פרוקצ'ה, שממונה על הסוגיות של התגמול המוגדל, בעניין הזה, לצערי, לא שאו לבקשתנו בוועדות הכנסת. אנחנו מופיעים בוועדות הכנסת, בעיקר בוועדת הפנים, לא פעם ולא פעמיים. מה הבקשה בדיוק? הבקשה היא שכל תאריך שלא ייבחר, צריך לתת את הדעת על חברי וחברות המועצה, במיוחד ברשימות העצמאיות, מה שפחות בא לחברי הכנסת המפלגתיים, כשהם יושבים בוועדות בכנסת לטפל. סוגיות מאוד מאוד קשות, אם מישהו או מישהי התמודדה ולקחה הלוואה שצריכה להחזיר אותה בדצמבר, אין בחירות בדצמבר, אז צריך לראות איך חוזרים לה אפילו מול הבנק, אפילו מול ההלוואה שהיא לקחה, איפה שהיא לא לקחה. מה זאת אומרת, מין שיפוי כזה? בהחלט, בהחלט, אז כל החלטה עולתה לכסף, זה כולם הבינו. כן, אבל דומה שמה שקורה זה בדיוק מה שהמעמדים חששו ממנו, דחייה אחרי דחייה אחרי דחייה. נכון. את באמת חושבת שב-27 בפברואר תהיינה בחירות? אנחנו כרגע רוצים, כרגע אנחנו רוצים להאמין שזה כן. חברי הכנסת שישבו בוועדה הביעו נחרצות לגבי העניין הזה. אני חושבת שגם הסיסמאות שנזרקו באוויר, אולי אמירות אמיתיות, אני מקווה, גם יושב ראש הוועדה, שהדמוקרטיה צריכה גם להתנהל. עכשיו, זו סוגיה, האם היא מתנהלת תחת המלחמה, אם המלחמה כבר תהיה בעצימות נמוכה וכן יהיה אפשר. ירדו שם לפרטי פרטים, אני הייתי אומרת שאפילו ניסו להתכסות בכל מיני טוענות של מספרים, שרק מדובר ב-X אנשים ולא בככה אנשים, זה כן נורא, לא נורא. אני חושבת מה כן נורא ומה לא נורא? אם הבחירות לא יהיו בינואר, אלא יהיו בפברואר, ולא יהיה אפשר לשחרר עוד 20 אנשים מהמילואים, אז הייתה שם איזו אמירה שלא נורא, זה רק 20 אנשים, וממילא הם רצים רק לוועד המקומי, אז שטויות, לא נורא, לא משנה, הם לא כזה חשובים. דרך אגב, יכול להיות שזה נכון ברמה העקרונית, אבל לאותם אנשים שאנחנו דופקים להם את העבודה של החמש שנים שהם עשו בהתנדבות, או את התוכנית שלהם, או בכלל הזכות שלהם לבחור ולהיבחר. אז יש פה סוגיות כבדות, אין פה, אני באמת חושבת שאין פה תשובה אחת. יותר חשוב שמה שלא יהיה, כבר ויתרנו על ינואר, זה לא יהיה בינואר, זה יהיה ב-27 בפברואר, לוודא שאנחנו מגיעים לשם,
תוך מיצוי מלא של הזכויות, כולל פתרונות תפורים, טיילור מייד לאנשים ספציפיים. אז עד כמה הם בעד? זאת אומרת, עד כמה הם באים לקראתכם? בינתיים לא, בינתיים הוועדה של פרוקצ'ה מאוד מוגבלת בסמכויות שלה, ביקשנו להרחיב את הסמכויות, אני לא רואה כרגע שמרחיבים לה. למה, מי תן המנדט יותר גדול? כי הסיפור של רק ה... מה בדיוק המנדט של הוועדה הזאת? המנדט שלה הוא להגדיל את יחידת המימון, אם זה יהיה ב-20%, או ב-30%, או ב-40%, או ב-50%. זאת השאלה השולית של השולית של השולית. יפה, יפה. בשביל זה שפטת עליין? כן, זה מסורת הסמכות של הוועדה הציבורית. שישימו את מס, מה צריך שפטת עליין? זאת כרגע הסמכות, מדברים על זה גבוהה גבוהה. גם לשופטת אין סמכות, אתה רואה. זה כלום, כן. מי יישב שם? אני ביקשתי כבר לפני כמה ישיבות לתת סמכות ותקציב, כדי שהיא תוכל לתת פתרונות ספציפיים. יש פתרונות שאי אפשר להחליט עליהם ליד השולחן בכנסת עם המזגן והמים. צריך ערבות מדינה על הלוואות שלקחו המועמדים. זה הכל. לגמרי, צריך לתת פתרון. זה לא כזה מורכב. זה לא נראה לי איזה משהו שהוא בשביל. אתה צודק, זה לא מונח על השולחן. זה לא. כי בסופו של דבר, אנחנו רוצים דמוקרטיה, ודמוקרטיה עולה כסף. נכון? עכשיו, אם בן אדם רץ, לא לקח בחשבון שיהיו בחירות, ולקח איזושהי הלוואה, ואנחנו רוצים שאנשים יעשו קמפיינים, ואנחנו רוצים שתהיה התמודדות, ואנחנו רוצים שיהיו בחירות, אז במצב המיוחד הזה, לאור הבחירות, אפשר לתת לפחות לשנה הקרובה, ערבות מדינה להלוואות שניתנו, ושהמועמדים ירגישו קצת פחות עם, עם הרגל של הבנקים על הצוואר שלהם, כי זה הדבר הכי מפחיד בעולם. אבל אם אני אצג רגע את הצד השני, אתם יודעים מה, לא כל יום יש מלחמה, בסדר? מלחמה קרתה, מה לעשות, לא, אף אחד לא רצה אותה, וזה מצב חירום, אין מה לעשות, צריך להתנהל במצב חירום כזה, אז חלק מהעניין, שחלק מהאנשים ייפגעו. לכן אמרנו, זו הריזיקה. לכן אמרנו שהמועד הוא באמת נתון, נכון. לא, החליטו, כרגע יש החלטה. הייתה גם החלטה קודם, נכון? אם שמנו לב, אם אנחנו קשובים, אז בהחלטה המקורית כבר היה אופציה, הם כבר ידעו שהם ילכו ל-27. אין עכשיו אופציה, עכשיו זה ידרוש חקיקה מרכזית. אז תהיה את חקיקה מרכזית. לא בטוח שזה יהיה כזה. בוא נכנס את זה יכולה מפזר, עשתה פה חוק יסוד השפיטה בשלושה ימים. אני לא מתרשמת. קטן עליה לדחות את הבחירות. אני לא מתרשמת שזה יהיה כזה קל, כי באמת יש קולות חזקים מאוד שאנחנו מביאים מהשטח, הבחירות צריכות להתקיים. עם כל הקושי, אבל מה שצריך זה לתת באמת את הכלים, לתת פתרונות עד כדי טיילור מייד לאנשים ספציפיים. ממש למעמדים ספציפיים. כן, פתרונות ספציפיים. Okay. בשבוע שעבר הראיינו כאן את ראש המנתם המוניציפלי של ש"ס ושר הרווחה יעקב מרגי, הוא טען שתאריך הבחירות, לנו הייתה תחושה שהבחירות, מועד הבחירות הוא סוג של דיל פוליטי בין ש"ס לעוצמה יהודית והציונות הדתית. כמה את רשמת, הוא אמר שאין שום דיל, שזה מאוד ענייני. כמה התרשמת שהמועד של הבחירות הוא ענייני, וכמה שהתרשמת שהוא תולדה של איזושהי פשרה בתוך הקואליציה? אני מתרשמת שזה כן תולדה של פשרה, מפני שלא ניתנו טיעונים חזקים אחרים. גם ההתייצבות של חברי הכנסת להצבעה בסופו של דבר הייתה כמעט פה אחד, אנשים באו, הסתכלו על השעון, באו להרים את היד, שלחו מחליפים להרים את היד, לא באמת נשארו לשמוע... כמו שלמרבה, באמת למרבה, הנה עימות, חברי כנסת, לא באים לשמוע שום דבר. אריה, היית מאמין, כזה דבר שחברי הכנסת שלנו יצביעו, כי לאחר יד אחרי שהם בכלל לא שמעו את הטיעונים להחלטה. נשמע לי קצת עזור. לא נראה לי, זה לא... איזה כנסת, הכנסת שלנו? כנסת ישראל, ברחוב קפלן בכיכר, תבואו. יש דיונים, זה חשוב מאוד לראות. היו כמה חברי וחברות כנסת, וטלי גוטליב למשל מאוד צידדה ב... בצרכים של חברי וחברות המועצה, היו שמות כמה שכן ניסו להבין ולהביא יותר, אבל בסוף הגיע רגע ההצבעה, וכל הדיבורים עפו מהחלון החוצה. הצבעה הייתה קטגורית, היה שם נדמה לי, הייתה סוגיה דרך אגב חשובה, שמועד הבחירות, במידה ובאמת אנחנו כבר ב-27 לפברואר, אז במידה, במקומות שיש סיבוב שני, זה נכנס כבר ל... לתחום הרמדאן, ובאמת חברי הכנסת המוסלמים באו בהמוניהם לדבר על הדבר הזה, ולראות איזשהו פתרון. איזה המונים יש כבר? כמה חברי הכנסת מוסלמים יש? מי שבהמוניהם, כל אלה שישנם, וביקשו באמת למצוא פתרון, כנראה הפתרון דווקא פה הוא פתיר. אגב, זה חלק מהעניין, תת הייצוג של האוכלוסייה הערבית מוסלמית בישראל בכנסת, אבל אתה רוצה לדבר על תת ייצוג, אז אתה יודע, נשים חסרות שם בצורה מזעזעת. אגב, גם בנושא של הסוגיות של הפיצויים למיניהם והסיוע, מכיוון שנשים אפריורי באופן כללי סובלות מפחות נגישות למימון,
אני אגיד משהו יותר דרמטי, נשים פחות נוטות לרמות בקמפיין הבחירות ולהביא כספים לא חוקיים. אומרת את זה באחריות, סליחה. אז מה, אתה עובדת שאנחנו שקרנים? שאנחנו גברים שקרנים ורמאים וגנבים? לא, להביא כסף בכל מיני דרכים מוזרות, זה לא שקרנים. והנושא הזה באמת מחייב לתת את הדעת גם לגבי מתמודדות. אנחנו בכובע אחר שלי, בעמותת כן, פורום החם, בפורום עמותת כן, השקענו אנרגיות עצומות ולא היינו לבד, עוד גופים השקיעו להכניס נשים שתתמודדנה, הכשרנו, הקמנו בתי ספר, הקמנו הכשרות, כעמותות אסור הרי לעמותות אסור לתת מימון. נשים התמודדו, ועכשיו בגלל הסיפור הכספי שנופל להם על הראש, חלק לא קטן, הגיעו שהם לא תוכלנה לרוץ. אז מועמדים, מועמדות, מלבד הכסף, יש גם בעיות נוספות שאת יכולה לספר לנו, אולי סיפורים מסוימים, ספציפיים? כן, בלי ברור. יש החל מחברות שעברו הכשרות באשכול, שפשוט הבחירות לא רלוונטיות. כמו שאמרה קודם יהודית משדרות, הם בכלל לא נמצאים בעיר. יש... אבל להם זה באמת ידחה בחמישה חודשים, מיום החזרה לעיר. יפה, אז אני רוצה להגיד לכם שלמשל ממועצה אזורית אשכול, באופן ספציפי, אני יכולה לא להגיד מי, אבל ממועצה אזורית אשכול, קיבלנו הרבה מאוד פניות, הם כן רוצים לעשות את הבחירות, הם גם רוצים שכל... במועדן. כן, הם רוצים עם כולם, כי הם רוצים שיהיה מנהיג, כנראה שהם לא אוהבים אחר. את המנהיג שיש. והם בהחלט רוצים שהם אומרים... הפיכת חצר, פוטש, נכון. תחת בזמן מלחמה. למה? כי הם אומרים, בדיוק עכשיו, על כל המסע ומתן, על החיים שלנו ועל התנאים שלנו, אנחנו לא רוצים את ה... מי שזה לא יהיה שם, כנראה. טוב, אבל לא כאן כדי להגיב, אני לא חושב זה הגון. בדיוק. זה לא דנים כן בגופו של נושא משרה כזה או אחר. מה עוד? מה עוד הדברים שצריך? כן. הם כמובן צריכים סיוע מול המטות, כשחסרים אנשים במטה, ראש המטה במילואים, איך עושים קמפיין, איך עושים חוג בית, איך מרימים, כן, איך מרימים טלפון ועושים חוג בית. איך את מתייחסת, קודם כל אין כל כך חוגי בית עכשיו, אבל מה אז איך עושים קמפיין? שאלה טובה, אבל זה המצב, מה לעשות? אני דווקא חושב שחוגי בית יש, אירועים המוניים אין, אבל... באמת, מה עמדתך לגבי הדילמה שצהל הציב בפני המעמדים שמשרתים, שהם צריכים לבחור בין המשימה הציבורית שלהם, לבין המשימה הצבאית שלהם? דילמה קשה, אף אחד לא יכול לענות בשביל אף אחד, אני חושבת שזה בדיוק הטרגדיה של מלחמה, אני לא יכולה להתיימר. אני יכולה להגיד באופן אישי. אבל באמת, מה תודו, לא לעשות בחירות או לא לעשות מלחמה? מה, שנפסיק את המלחמה כי יש בחירות, שנפסיק את הבחירות כי יש מלחמה? ראינו מועמדים שהם במילואים. תראו, אפשר עוד פעם, אפשר נקודתית, זה אף פעם לא יהיה מושלם, אבל אם אותו אחד יוצא פעם אחת להתרעננות, השאלה הוא יבוא ויגיד, אבל מה עם הקמפיין שלי? אני בא לבחירות, אבל מה עם הקמפיין? אז אני אגיד לך את עמדתי, חיילים יש הרבה מועמדים לרשות, מועמדים לרשות לרשות או למועצה אין המון אפשר לשחרר לצורך העניין צריך לשחרר אבל העניין הוא שזה שאומר המועמד אני לא רוצה להפסיק את המשימה החשובה שלי כאן המשימה בעזה או בצפון או אפילו באיוש או אפילו בפיקוד העורף בכל מקום היא חשובה אבל בסופו של יום הבחירה לשרת ציבור היא מאוד יותר חשובה, בעיניי לפחות, ומי שמועמד לדעתי צריך להפסיק, להגיד לצבא, אני, ושהצבא יפרום ואני אשר את זה, אני עכשיו הולך למשימה אחרת, ציבורית לא פחות חשובה ממה שאני עושה כאן. טוב, ניתנה להם האפשרות לעשות את זה. הצבא נותן את האפשרות. כן, אז אני חושב שהם צריכים... זה טופל, הצבא כן ניסה להעמיד רשימות ספציפיות, וממש לאפשר לרדת עד לרזולוציה של... אז אמרתי, הדילמה. הדילמה היא של הבן אדם. כן, בסדר, אז הבן אדם יחליט בעצמו. אני מאוד מחשיבה שירות ציבורי, ואגב, ולשרת בצבא זה גם סוג של שירות ציבורי. ברור, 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 לכן זו דילמה. אני מניחה שרוב רובם של המתמודדים, אפשר להחליף אותם לפרק זמן קצר במילואים. נכון, נכון. בלי קשר למלחמה, את חושבת שחברי מועצה צריכים לקבל שכר? בוודאי ובוודאי, אבל זה שאלה תלושה עם תשובה תלושה. זאת אומרת, מדובר במערכת שלמה שצריכה... שצריך לדבר עליה, אפשר להגיד, אוקיי, ראינו שבניו זילנד או ב-wherever מקבלים, עשינו, אגב, יש נתונים מאוד ברורים איפה מקבלים, מה מקבלים,
אבל הרשימה של איך מנהלים שלטון מקומי, היא לא רק הכסף, היא עוד הרבה דברים, הסמכויות. זה חלק משינוי. בדיוק, זה צריך להיות מערכת שלמה שנותנת תשובה, אפשר לקחת רק שורה אחת מתוך חבילת המערך הזה, שנקרא שלטון מקומי, ולהגיד, אבל שם הם מקבלים כסף, אז גם אנחנו רוצים. אז כמה אנחנו רחוקים משם? מאוד. מה הדרך שאתם צריכים לעבור כדי להגיע לשם? אנחנו רחוקים מאוד. כן, כל מי שהיה בישיבת מועצה יודע את זה. נכון, אנחנו רחוקים מאוד, אני פרסמתי כבר כמה פעמים תורים תחת הכותרת פסאודו דמוקרטיה בשלטון המקומי בישראל, דמוקרטיה ברישיון ועוד דברים כאלה, ושוב בלי לקחת, חייבת להיות הוגנת, בלי לקחת מהרשויות ומראשי וראשות הרשויות, לא, שמה שהם עושים, הם עושים דברים מדהימים, ולנהל ערים, וזה מדהים וזה נהדר, אבל כן, כל אבל זה... הם עושים את זה בתוך הפלטפורמה קיימת, נכון, הם לא... לא פותר אותנו מלחדד ולסדר, והשחיתויות ממשיכות בחלק לצערנו מהמקומות, וצריך לייצר את הכלים לטפל, כדי שיהיה לנו באמת אמון בשלטון הזה, והוא באמת יעבוד בשבילנו בצורה טובה. טוב, אנחנו נרצה לעבור הלאה, את נשארת איתנו, לרעיון הבא. שלום לראש עיריית גבעתיים, רן קוניק. שלום וברכה. מתי צייצת בטוויטר בפעם האחרונה? לפני כמה ימים, והודעתי שאני לאור החלטת בית המשפט העליון, החלטה שהיא תמועה מאוד, ומתייחסת משום מה רק אליי, להבדיל מעוד כמה אלפי אנשי ציבור במדינה, אז אם יש כללים מיוחדים לטוויטר שהם רק לרן קוניק... אז החלטת לעזוב את הרשת החברתית. כרגע כן, הרי זה לא... מה אני יכול לעשות ברשת חברתית כשיש החלטה שהיא ספציפית נוגעת רק אליי? אז רק מסביר שעזבת את איקס, טוויטר לשעבר, אחרי שבית המשפט חייב אותך להסיר חסימה של תושב שביקר אותך, הטענה היא שהחשבון הפרטי שלך הוא בעצם בעל מאפיינים ציבוריים. נכון, אבל זה לא בגלל ההחלטה הספציפית לגבי אותו תושב, כי מחר יכול להיות תושב אחר. יש פה החלטה מאוד עקרונית. הרי הנושא הוא נושא עקרוני. הבן אדם לא הולך לבגץ כי מישהו חסם אותו בגלל ציוץ כזה או אחר. בשביל זה לא צריך את בית המשפט העליון. סליחה, לא בגץ. יש פה החלטה רוחבית שאומרת בעצם שלאיש ציבור, הפרשנות שלה היא שלאיש ציבור אין חיים פרטיים, אין לו זכות לקיים. לא, זה לא הפרשנות, ממש לא. פרשנות שלי, סליחה. זה פרשנות לא נכונה, אתה יודע שזה לא נכון. רגע, הפרשנות שלי אומרת, אפשר להתווכח עליה. ואנחנו נעשה את זה באמת. אין בעיה, בכיף, שאיש ציבור לצורך, קודם כל יש פה בעיה מהותית עם ההחלטה הזאת, שאי אפשר לקבל החלטה כזו, שהיא נוגעת רק לאיש ציבור אחד במדינה שקוראים לו רן קוניק, וכל אנשי הציבור האחרים מבחינתם, וזה כתוב בהחלטה, שזה הכי תמוע, כי בית משפט עליון כשהוא קובע הלכות, הוא קובע החלטות כאלה, אז מה, מה פתאום? כן, זה תגמי. לא, בית המשפט מחר... מכיר אותך? זאת אומרת, יש לו משהו אישי נגדך? לא, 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 הוא פחד כנראה לקבל החלטה, מה יקרה עכשיו? נניח שאיש ציבור אחר יחסום מישהו, ילך לבית משפט מחוזי, בעתירה מנהלית, אותו נחסם, ובית משפט מחוזי חייב למעשה לקבל את ההחלטה לפי מה שחליט בית המשפט העליון. מה זה באמת המנהג הזה לחסום תושבים, תגיד לי? רגע, אבל... לא, באמת אני שואל, אני רוצה... אתה מקרה מדבר, אתה מקרה מדבר. אתה בעצם הפכת את כלי התקשורת הזה לכלי משילותי. זה מה שהם אומרים גם בבית המשפט. אתה מנסה לאחוז את החבל בשתי קצותיו. אין פה מה לאחוז שום חבל בשני קצוות, בטח לא לגביי, בשני הקצוות שלו. אתה במקרה מדבר, אני חושב, עם איש הציבור שהכי פעיל ברשתות החברתיות, שמפעיל ארבעה בעצמו, בעצמו, ארבעה דפים, גם בפייסבוק. לבד? בעצם חמישה, לבד, בלי סיוע של הדוברות המקומית? לא, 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 יש לי בלי סיוע, בלי מימון, יש לי שלושה, שני דפי פייסבוק, קבוצת פייסבוק, דף אינסטגרם, ודף ועמוד וחשבון טוויטר. מהם טיק טוק? מהם טיק טוק? אתה לא מתקתק בטיק טוק? לאט לאט, לאט לאט. אז ככה שאין מישהו שיותר פעיל ממני באמת, עובדתית, וגם יותר זמין ממני, וגם הכי פחות חוסם אנשים. עכשיו, לעירייה יש את הפלטפורמות שלה, וככה צריך להיות. יש לעירייה דף רשמי, כל אחד יכול לכתוב, להעביר ביקורת. גם אצלי בדפים יש ביקורות מפה ועד הודעה חדשה. אבל לא יעלה על הדעת, ושוב, זאת פרשנות שלי, שהחלטה כזו היא בעצם מתירה את דמם של אנשי הציבור. הרי עכשיו, אז רגע, כל פעם שמישהו יכתוב עכשיו משהו שנתון לפרשנות, האם הוא ראוי
כביקורת או לא ראוי או עובר את הסף, אז מה נעשה? רגע, יש לך בעיה עם ביקורת ציבורית? אין לי בכלל בעיה עם ביקורת ציבורית. רוב הפוסטים שלי הם דיונים שמעוררים ביקורת. גם בטוויטר, אני לא חייב להחזיק חשבון טוויטר, אני פעיל בטוויטר, ובטוויטר יש כל הזמן ויכוחים, והרבה פעמים שגם עוברים את גבול הטעם הטוב. אני עושה את זה כי אני בעד דיונים, ואני מאוד דעתן, ואין לי שום בעיה לקבל גם ביקורת. מי שנכנס לדפים שלי בפייסבוק, בעיקר, רואה שם דיונים וביקורות, מפה ועד הודעה חדשה. אז למה פשוט לא לענות לעניין במקום לחסום? לא חייבים להסכים, אתה יודע. אבל עזוב רגע את המקרה הספציפי הזה. מה שההחלטה הזאת אומרת, שבעצם אני עכשיו צריך על כל אמירה כזו או אחרת של בן אדם, שלדעתי עבר את גבול הטעם הטוב, אסור לי בעצם להחליט. יש לישראל, יש בישראל חקיקה מאוד ברורה לגבי גם הסתות, גם לשון הרע. אז מה, נתחיל עכשיו פעמיים בשבוע לטבוע אנשים? או שלא, או שאל תתחיל לטבוע, או שתבליג. או שתבליג, אוקיי. אז כן. תספוג נעצור. אז רגע, מה ההבדל? זה להתיר את דמם של אנשי הציבור. כן, ואם אני בא עם שלט מתחת לבית שלך וכותב את אותם הדברים, אז מה תעשה? 100%. אז כלומר... אבל בחשבון שלי, כשיש אפשרות בחשבונות, ברשתות חברתיות, הרי עם כל הכבוד לבית המשפט העליון, מה הוא בעצם מנסה עכשיו לשנות את הפלטפורמות של פייסבוק ושל טוויטר? לא, הוא מנסה להגיד לך שאתה ואני זה לא אותו דבר. הבנתי. זה מה שהוא מנסה להגיד לך. הוא מנסה להגיד לך שאתה ראש עירייה, נכון? אתה ראש עירייה. אין לך זכות לנהל חיים פרטיים. לא. אתה איש ציבור 24/7, לא חשוב מה תעשה. אורית, יש לך מה להגיד בעניין? כן, רן, אהלן, אורית רישפי, מה שלומך? בסדר, רק עוד דוגמה אחת לפני שאת משיבה, ככה כדי להקצין את העמדה שלי. מה ההבדל בין חשבון טוויטר למכשיר טלפון שלי? אם אני איש ציבור, גם בטלפון שלי אני שולח מדי פעם. אגב, בטוויטר אני ברוב המקרים כמעט ולא מדבר על גבעתיים, אם כבר בפייסבוק, אבל... בטלפון שלי אני שולח גם וואטסאפים לתושבים בעניינים ציבוריים. אז לפי השיטה הזו, לפי הפרשנות של בית המשפט, כל אחד יכול עכשיו לכתוב לי בגדול מה שהוא רוצה בטלפון, בוואטסאפ. לא, לי, זה לא דומה. אסור לי להסיר אותו מרשימה. ברור שמותר, זה לא דומה בכלל. זה לא פומבי. למה לא? כי טוויטר זה פומבי. למה לא פומבי? זה קבוצה, קבוצה. יש לי קבוצות עם... אז זה באמת סוגיה, אז זה סוגיה שאולי יגישו עליה עוד בגץ, ויכול להיות שתצא עם אותה תוצאה. או להפסיק לכתוב בטוויטר, ולהפסיק להיות... נהיה בקשר עם הציבור. כן, אורית רוצה להגיד. כן, רן, אתה הרבה שנים בעולמות האלה, ו... היית בצדדים האחרים גם של הממשל, ואתה יודע איך זה נראה מכל הכיוונים. צריך בדיוק להבין שברגע שאתה הופך להיות ראש עירייה, ראש עירייה בישראל הוא כל יכול, במלוא המשמעות, גם בקטע של מה שפחות נוח לך, ופה אתה בדיוק נקלעת לאש צולבת, ונפלת לתוך האמת שאין גבול, ואתה יותר איש ציבור מאשר איש פרטי בכל מה שקשור לעניינים שקשורים לעירייה. אין מה לעשות, אתה מבין את זה. אז אני מבין, ולכן אני לא אנהל חשבונות. תקשיבי, אני לא חייב לנהל חשבון טוויטר. אם ההחלטה הזאת בעצם אומרת שאני עכשיו צריך לספוג, זה מה שאתם אומרים, להכיל, לספוג, כן, חד משמעית, אוקיי, סבבה, כל מיני אנשים שעוברים את הגבול, מנבלים את הפה, מאשימים אותי במה... יש לך עוד כלים באמת, כמו שאבי אמר. אני לא מתכוון עכשיו... אין בעיה, אתה יכול להיות... ולתבוע תביעות דיבה... כל יום שני וחמישי אנשים שעוברים... אני מכיר אותך גם... לא יהיה בטוויטר, אני לא חייב להיות שם. אוקיי, אין בעיה, אני מכיר אותך גם... זה מה שיקרה עם כל אנשי הציבור פה בסוף. כי מה שעושים פה... בגלל שבן אדם הוא לא, איש ציבור. לא, לא, לא כי אתה איש ציבור. לא כי אתה איש ציבור. לא, רן, אני ואתה מכירים גם מהימים שלפני שהיית ראש עירייה, אם אני לא טועה, גם היה לך איזה, גם היית באיגוד הטניס שולחן, אם אני לא טועה, או משהו כזה. נכון. אני מכיר אותך עוד מהימים האלה, ואז לא, אותו בן אדם לא נתפל אליך. קרה לך משהו, בטוב, לך, ואולי גם לתושבים של גבעתיים, הם יחליטו עוד מעט, אבל קרה משהו, השתנה בסטטוס שלך, אתה כבר לא האיש הזה יותר. אתה היום מנהל את חייהם של עשרות אלפים, אתה מקבל שכר בשביל זה, אתה מקבל חשיפה בגלל זה, ובמידה מסוימת, אתה חשוף יותר לביקורת, גם מהסוג הפחות נעים, ולא, אין לך זכות לעשות סלקציה כזאת.
כנראה. אז עוד פעם, אז אנחנו לא, כנראה שנסכם שאנחנו לא מסכימים. קודם כל, זה לא עניין אישי של רן קוניק. מה שאתה בעצם אומר, וזה לגיטימי, דעה לגיטימית, שראש הממשלה וראש האופוזיציה וכל השרים וכל חברי הכנסת, שאצלם עוד החשבונות ממומנים על ידי הציבור, ומופעלים על ידי אנשים בשכר, מה שאצלי לא קיים, אני את הכל עושה בלי קשר לכספים של הציבור. יש לי זמן, יש לי את המכשיר, אני כותב, אני הכל עושה, אני לא צריך שמישהו ינהל לי את הפייסבוק או את הטוויטר. אוקיי, בואו. בכלל אין עלויות. מה שאתה בעצם אומר, שכל האנשים האלה, עם כל הכבוד לי, כל ראשי הערים, כל השרים, ראש הממשלה, זה בדיוק מה שאני אומר. אסור להם, נקודה. בעניין חוק אנשים, לחסום אנשים החשבונות. אני לא, בית המשפט יחליט את זה. אוקיי, אני לא שופט עליון, אבל אני יכול להגיד לך את דעתי העיתונאית, לחסום תושב שמקבל ממך שירות, אם אתה איש ציבור ואתה חוסם מישהו, בעיניי אקט פחדני, ולא ראוי. זו דעתי, זו דעתי. בכל מקרה, לא חשוב מה הוא... אם הוא עושה משהו שהוא לא חוקי, אם הוא נגיד... מי מחליט את זה? יש בישראל, אפשר להגיש תלונה למשטרה, אפשר לעשות הרבה דברים. יש חוק נגד הסתה, יש חוק נגד לשון הרע, שתמש בפלטפורם, את החוקיות הקיימות. אני חושב רק משפט אחד לסיכום הנושא הזה, שההחלטה הזאת היא מנותקת מהמציאות, מראה על חוסר הבנה איך עובדת היום הרשת החברתית, אין שום דרך לאכוף את זה גם בו. בוא נראה אותם מחליטים שראש הממשלה או לפיד או כל אחד אחר יסיר עכשיו אלפי חסימות. אם מישהו פה גילה פחדנות זה השופטים, כי הם קיבלו החלטה שנוגעת רק אליי בנושא שיש לו השלכות ציבוריות רחבות. אם הם היו אמיצים, הם היו מחליטים הלכה. בסוף שפוך ברפורמה. הייתי מקבל את זה, הייתי מקבל. אז אני חושבת... כל הציבור לא יכולים לחסום, הייתי מקבל. אז רן... רק רן קוניק לא, זה נשמע לי מאוד עזוי. אז אתה... אני חוששת שאם זה כל כך קיצוני, אתה לא תישאר כזה מיוחד. יהיו עוד עתירות ותביעות שתגנה... כן, והדברים האלה... אני רוצה רגע לעבור לנושא יותר אקטואלי, ביחס עם מספר התושבים, יש מספיק ממדים בעיר? אתה מדבר עכשיו בבתים פרטיים או במוסדות ציבור? בבתים פרטיים. לא, אין מספיק, כי העיר מאוד ישנה, יש פערי מיגון בעיר שהיא חוגגת 101, חגגה לפני שנה 100, ורוב הבניינים שבה נבנו לפני עשרות שנים, ללא ממדים, אז עוד לא היה בכלל ממדים, ממדים זה רק מ-92, אז אין, לצערי הרב, יש הרבה פערי מיגון בעיר, גם במוסדות החינוך, אנחנו מטפלים בזה עכשיו. אני מבין שהוועדה המקומית מבקשת לאפשר בניית ממדים במתחמי התחדשות עירונית, נכון. שבהן הוקפאה הבנייה, נכון? נכון, זה משהו שאני התנגדתי אליו גם עוד לפני שפרצה המלחמה, כבר לפני שנה, ואז זה לא עזר לי, הוועדה המקומית לא קיבלה. את ההתנגדות שלי, אמרתי שעם כל הכבוד לתוכניות פינוי-בינוי שמאוד חשובות, אבל הם יקחו, מי שמכיר יודע, זה לוקח בין 7-15 שנים. כן. אי אפשר כרגע למנוע, וזה מה שהם החליטו. החליטו שבזמן הזה, כדי לא לפגוע בתוכניות, אז אסור לה לבנות ממדים. ועכשיו, אחרי השבעה באוקטובר, נראה לי שההחלטה הזאת כבר לא... כן, גבעתיים תובחה לא מעט, אני יודע, במלחמה הזאת. כן. לא, חלק מכל מגוש דן, היו לא מעט הזקות, נפלתי לאחד לצערי אצלנו ביום הראשון, נכון, בשבעה באוקטובר, אבל בסדר, זה לא, אנחנו פה לא לבד, אנחנו סך הכל עיר קטנה יחסית במרכז, וזו צריכה להיות לדעתי החלטה גורפת בכל מקום, מי שרוצה לבנות על חשבונו ממד, בלי תוספת דירות, בלי כל המשמעויות שיש לפינוי בינוי או לתמה. לדעתי אפשר למנוע את זה ממנו, בטח כשהוא נמצא באזור של מתחם, שהוא רק בשלבי תכנון, ויקח עוד שנים לממש אותו. אז אתם תצטרכו להגיש בעצם תוכניות חדשות עכשיו לגבי המתחמים היותר גדולים? לא, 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 התוכניות קיימות, התכנון קיים, נעשתה פה עבודה מדהימה בשנים האחרונות, אין מטר בגבעתיים שהוא לא מתוכנן, רק מי שבתוך התוכניות האלה, שעד היום אסור היה לו, אם הוא היה רוצה, לבנות ממד, כי זה כאילו תוספת שטח שיכולה לפגוע בתמורות או במסע ומתן מול היזמים, שלא מזלזל בטיעון הזה, כן. אבל אני חושב שהיום, עם כל הכבוד... רגע, יאשרו לכם את זה בסוף? אני מאוד מקווה. כן, הוועדה, לדעתי, הוועדה הארצית לתכנון ובנייה יצאה עם החלטה שיאשרו את זה ב-22 רשויות, אם אתם חלק מה-22 רשויות האלה.
אז אתם כבר באישור. אני מאמין שיאשרו לנו את זה, אנחנו נלך עם זה פה באמת עד הסוף, אפילו עד בית משפט עליון, זה יותר חשוב. שאלה אחרונה, אפרופו בנייה, אתרי הבנייה חזרו לעבוד בעיר? כן, אתרי הבנייה חזרו כבר ממזמן. והפועלים הערבים? חזרו גם, כל לפי החלטת, הפועלים הערבים לא מהשטחים, כי הם פלסטינאים, מה שנקרא, עוד לא חזרו לעבוד בכל הארץ, באתרי הבנייה. אבל העובדים, הפועלים הערבים, בעלי תעודת זהות כחולה חזרו כבר לפני כמה שבועות. גם אז זאת הייתה... בניגוד לעמדתך, צריך להגיד. בהתחלה, עוד פעם, עמדתי השתנתה ככל שהזמן עבר, כי ההיסטריה הגדולה הייתה, והפחד הגדול היו באמת... אבל אנחנו נציגי ציבור יכולים לעמוד מול הציבור שלנו ולהגיד, לא חייבים להיכנע לחרדות של הציבור, אזרחים ישראלים, אזרחים ישראלים. הוא אמר שדעתו השתנתה, תסביר. אני לא חושב ש... אני חושב שיש לך קצת דעה לא כל כך טובה עליי מקודם. זה אישי, לא, מה פתאום? אז אולי קצת כדאי שתלמד יותר, שאני חושב ש... ראש עיר שבשנה הראשונה לקדנציה, לכהונה שלו לפני 10 שנים, מקפיא חצי מהעיר לבנייה, ואוסר על תמה, זה לא בדיוק בן אדם שנכנע. נכון. ועוד כמה דוגמאות יש. גם פה, אגב, בעניין של הטוויטר, אני חוזר אליו, זה עניין עקרוני. אין הרבה בעיה. כן, גם בעיניי, לכן זה לא אישי. בסדר. אז גם פה, לא, זה עניין עקרוני, כי אני הבן אדם האחרון שחוסם, והבן אדם האחרון שלא פתוח לביקורת, ואני הראשון שמפעיל את כל כלי התקשורת האפשריים ואת הקשר עם התושבים, כולל את הוואטסאפ האישי שלי 24/7. אז חזרנו לנושא הראשון. בסדר גמור. אני חוזר לנושא הזה, העמדה שלי הייתה... זה חורה לך, כן? בסדר. זה חורה לי, מה נכון. אני בטוחה שיהיה לזה עוד התפתחויות. מי שנדפק זה בסוף אלה שהם הכי בסדר, אבל לא משנה. בעניין הספציפי הזה... הדרך לגיהנום, אתה יודע, רצופה כוונות טובות, אבל אתה בדרך... אני מקבל את החלטת בית המשפט, היא רק צריכה להיות לגבי כל אנשי הציבור בארץ. לגבי הנושא הזה, גבעתיים קצת שונה מערים אחרות, במובן הזה שהיא מאוד מאוד צפופה. יש פה עשרות אתרי בנייה, כן. שפועלים כרגע, וגם עבודות תשתית, צמודים לגני ילדים ולבתי ספר, זה לא ראשון או מקומות כאלה שהם עובדים שם מחוץ לעיר, ולכן זה לא עניין של לחץ, גם אני באופן אישי חשבתי שבשבועיים שלושה הראשונים, זה בלתי אפשרי שיסתובבו בעיר לצערי, עם הלחץ וההיסטריה שהיה בכל המדינה פועלים, אחר כך זה ישתחרר עם כל מיני גם תנאים שבית המשפט קבע, שהם מאוד הגיוניים, של הבטחה וכו'. היום הכל בסדר. כל הכבוד שגם לשנות דעה, גם את זה צריך לציבור לדעת, וישר כוח רן. טוב, ראש עיריית גבעתיים, רן קוניק, תודה רבה לך. תודה לכם, כל טוב. ותודה לך, אורית רישפיל אבי. אני רוצה להעביר שאני לא שונא את רן קוניק. הכל בסדר. אני חושב שגם הוא לא חושב את זה. תודה לך, אורית, שהשתתפת. תודה על האירוח הנעים. בתוכנית, בפרק. תודה, תודה. וזהו, תודה, סיימנו כאן. תודה רבה לאבי סופר, תודות גם לטכנאית נטע סימאי, למפיקה נטע פלודרמן, לאחראי על הפודקאסטים אסף קשר, לראש מערכת החדשות אורי דגון, ולעורך הראשי של ישראל היום עומר לחמנוביץ'. אני אריה אברמזון, תשתמש.